זה אז אל תבוא אליי היום כי היום אני כזה וזהו זה לא רוצה לצאת לשום מקום רוצה לראות דבר חדש רוצה לברוח לדברים קטנים כמו קפה, סיגרה וגיטרה סתם דברים קטנים היום אני כזה אז אל תבוא אליי היום כי היום אני כזה וזהו זה לא רוצה לראות מה שכתבו לא רוצה לשמוע סיגרה וגיטרה סתם דברים קטנים וזהו זה